אנחנו בפוד תמיד מחפשים דרכים לשפר ולחדש. מחפשים חטיף ארוחה מזינה, אנו נאתר את המוצרים המדויקים עבורכם. המהלכים שאנו עושים על מנת להגיע למטרה הזו הם עיצוב אריזה רענן ומודרני, מתורגם לעברית, כאשר כל צידי האריזה כוללים את כל הפרטים שמותאמים לדרישות השוק הישראלי. כמו כן, אנו מקפידים על קבלת רישיון כשרות, בהתאם לדרישות, עורכים תהליך מחקר ופיתוח מקיף, ולבסוף מבצעים בדיקות טעימה של המוצר, על מנת לוודא שהוא עומד בסטנדרטים הגבוהים של איכות המותאמים לטעם הישראלי. אז אני מזמין אתכם לנסות עוד היום את מוצרי המזון שלנו ולחוות את ההבדל. למידע נוסף, בקרו באתר שלנו בכתובת foods.x.co.il